זו השיטה, גאון. זו השיטה, גאון. זו השיטה, גאון. שיטת הממשל הישראלית היא מערכת ההפעלה של הפוליטיקה הישראלית. וכשיש באג במערכת ההפעלה, השיטה לא עובדת. העלאת אחוז החסימה גורמת למפלגות גדולות ובינוניות לייצר יחד שיטה שהיא יציבה, שיטה שלא ניתן בקלות להשתמש בסחטנות בתוכה. הגודל של הממשלה הוא מאוד חשוב. כל שר יהיה ממונה אך ורק על משרד אחד, לא יהיו שרים ללא תיק, לא יהיו משרדים מיותרים. הממשלה תהיה קטנה יותר, יעילה יותר, רזה יותר, וקל יותר יהיה לנהל אותה. צמצום משרדי הממשלה יביא לכך שעבודת הכנסת תשתפר, משום שיהיו יותר אנשים מתוך 120, יותר נבחרים, שיוכלו לעסוק בעבודה הפרלמנטרית המהותית והמובהקת, ולא להיות בממשלה מנופחת שלא לצורך. הכוונה של הצעת החוק הזו היא לייצר מערכת יציבה יותר. היא לייצר מצב שבו אם רוצים להחליף ממשלה, אפשר להחליף ממשלה, אבל כדי להפיל ממשלה מכהנת צריך ליצור חלופה ריאלית ואמיתית בדמות הבעת אמון בממשלה אחרת, בממשלה חלופית. הדבר הזה יגרום למערכת ההפעלה של הפוליטיקה הישראלית. צריכה להיות יותר יציבה, יותר אפקטיבית ויותר קרובה למערכת שמייצגת באופן רציני, מאוזן ושקול את האינטרס של הציבור הכולל. זו השיטה, גאון. הצטרפו אלינו, נוכל לשנות. השיטה.org.il או בפייסבוק.